מה אתה חושב? למה אתה מצלם אותי? אני לא מבין, למה אתה מיוחד בי שאתה מצלם אותי כל הזמן? תגיד לי את זה שחרוי, מה נסתר? מה? סתם, אני לא רוצה... צלם אותי אוכל בוקסים. איך אתה אוכל? אולי תאכל בשתי ידיים. תשמע, מה שחינם צריך לאכול, זה הדבר הכי חשוב. ואת זה צריך לתעד. צריך לתעד את זה שאני אוכל חינם. כן. תשמע, זה לא צריך לתעד, אין יום שאני לא אוכל משהו חינם. אין יום, לא עובר יום שאני לא אוכל חינם. אז אתה חי על חינם. אני יש לי תואר שני בפרזיטולוגיה, כמו שאני אמר. ואני גם רוצה לעשות דוקטורט באצלנולוגיה. אצלנולוגיה ובבונקרולוגיה. ויש מצב, אתה יודע מה הקורס שאני חייב? יש קורס מבוא לגרזנולוגיה. מישהו שהוא גרזן, לא מוציא שקל, אני לא מוציא. אז מה תעשה בלונדון? אני אעשה בלונדון, אני אכנס לכל המקומות בלי להוציא פאונד אחד, אני אומר לך. פאונד אחד אני לא אוציא, אתה לא מבין איזה גאון אני. אולי תוציא זה, דולרים. מה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה, אז בואי נעשה לנו חגיגה כמו לפני שנה, כי מה שטוב בשבילנו טוב בשביל אם זה חינם. אבל אבי, זהו בני. לא רגע, זה לא טוב לי בכלל שאני מביא לו את זה שהוא יחזיר יום ראשון, אני רוצה ללמוד מזה יום שבת. תגיד לו.